שלום לכם ילדים, חביבים, טובים ויקרים. רציתי לספר לכם היום סיפור נפלא. שם הסיפור שלנו להיום, העבודה שקרבה לבבות. מסופר ילדים חביבים, טובים ויקרים, שרבי אלכסנדרי סיפר את המעשה הבא, שבכפר אחד חיו שני חמרים, אנשים שמלאכתם להוביל מסעות, ואנשים על גבי חמורים, והם היו שונאים אחד את השני. לכן השתדלו שלא להימצא יחדיו בדרכים. מילה לא החליפו ביניהם, וכה גדולה הייתה שנאתם. באחד הבקרים יצא אחד מהם לדרך, על חמור העמיס שקים גדולים וכבדים. המסע הכביד מאוד על החמור, והנה באמצע הדרך נפל החמור על הרצפה עם מסעו, ולא הצליח לקום במקומו. החמר ניסה להקימו, אבל לא הצליח. החמר היה עובד עצות, עמד ליד החמור הכושל, הביט לצדדים, שמא יש איזה אדם שקרב ובא, אבל הדרך הייתה ריקה מאף אדם, והנה ראה שאדם כלשהו מתקרב, וגם חמור הולך לצידו. הביט וזיהה את הבאים, הרי זהו שכנו, שונאו המושבע, וחמורו. שכנו שהולך בדרך, גם הוא הבחין בחמר שנתון בצרה, ראה גם את החמור הרובץ על הארץ, ואת שכנו שעובד עצות. בליבו החליט שלא לעזור לחמר, שהרי הם שונאים אחד את השני. אבל פתאום הוא נזכר שבתורה יש פסוק שהולם בדיוק נמרץ את מצבו, וכך אומר הפסוק, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. ועכשיו עליו להחליט, על לחזור ולעזור לו, או לשכוח את הפסוק שעלה בזיכרונו. כעבור רגע הפנה את חמורו בלי לומר שום מילה, והתחיל לעזור בהתרת הקשרים בפריקת השקים הכבדים מעל חמור חברו ששונאו. והטבע של העבודה הזאת נעשית בלוויית דיבורים. תרים פה, תעזוב קצת, תוריד, תחזיק את החבל, וכן הלאה והלאה. עבדו השניים, ומדי פעם החליפו דיבורים שקשורים לעבודה, ולאחר עבודה מאומצת הצליחו להטעין מחדש את השקים על החמור. הפעם קשרו את החבלים בקשרים חזקים שלא יתרופפו שוב פעם, וכך בלי להרגיש עשו שלום ביניהם. וכך נפלו מחיצות, התבוננו שני השונאים איש לרעהו וחייכו. חשב לעצמו החמר, כיצד יכולתי לחשוב אותו לשונאי? הרי הוא חס עליי ועל חמורי, והושיעני בעת צרתי. אדם נפלא הוא. נכנסו שניהם לפונדק, אכלו השניים ושתו, ומאותו פונדק יצאו ידידים טובים ואוהבים זה את זה. שמענו סיפור נפלא ילדים, חביבים, טובים ויקרים, על פסוק בתורה שהצליח לגרום לשני שונאים להיות חברים. שנזכה ללכת בדרכי התורה הקדושה, וכך לאהוב את חברנו אהבה בלב הנפש, ונזכה לעבוד את הבורא יתברך כרצונו, שהרי הוא לא רוצה שנשנא אחד את השני, שנאהב את החברים שלנו, וכך נקדש שם שמיים בעולמו יתברך. להתראות ילדים חביבים, טובים ויקרים. נשתמע בעזרת השם בסיפור הבא.